שלום, אנחנו עם בני רותם, שהיה מילר, ויספר לנו על צובה. בתל אביב, אני יליד תל אביב, גמרתי בתל אביב את הבית ספר המקצועי, בית ספר תיכון, והחלטתי שאני עושה משהו פרקטי, והלכתי לתל אביב, שם בדרום תל אביב, במקום שזה היה אז בריטים בארץ, שזה היה סודי, היה שם כמה אנשים, אנשי פלמ"ח, והתייעצתי איתם לאן ללכת ומה לעשות, והם המליצו לי לנסוע לעין חרוד, נתנו לי כרטיס לאוטובוס, ואמרו, מחר ב6:30 משהו כזה תעלה על אוטובוס, ותיסע לעין חרוד, ושם על הדשא תחכה לך בחורה יפהפייה. וזה מה שהיה. מי הייתה היפהפייה? היפהפייה הזאת היא זוהרה לויטון. ובאמת, זוהרה חיכתה לי בדשא, והיינו, לא כל כך הרבה זמן, אבל אוהל על יד אוהל, ואנחנו מאוד התיידדנו. כן. ויחד איתי באוהל גר יוסקה ברוורמן, שלמדנו יחד בתיכון, ויחד החלטנו להתגייס לפלמ"ח, היינו באוהל אחד וכך הלאה, והוא התאהב בחיה. אז אני עזבתי את האוהל, עזבתי אותם לבד. צדיק. זה מה שהיה. והשנים ככה עברו, ויצאנו למשמר העמק, ידעו שקראו כשמתכונן לבוא ולעשות בעיות. ובערב אחד אנחנו יצאנו בשתי מחלקות, באחת אני הייתי ובאחת היה יוסקה, והלכנו למשמר העמק ברגל הרבה שעות. ואני התיישבתי עם המחלקה שלי על גבעה אחת, ואנחנו הרחבנו עמדות וכל מיני דברים. ידענו שעלול להיות משהו. מה שהיה בעמדה השנייה אני לא יודע. אבל דווקא בעמדה השנייה הייתה מכונת ירייה. והנה, למחרת היום, בערך ב-11, עברה שיירה, יצאה שיירה מג'נין, והגיעה מולנו. זאת אומרת, הם התכוננו להגיע לחיפה, אבל פתאום או שמישהו ירה עליהם, או שהם ראו אותנו, אני לא יודע מה קרה. זה שלי? כן, תודה. כי הכוונה של קאוג'י לא הייתה משמר העמק, הייתה חיפה. אבל מאיזושהי סיבה הוא נתקע שם. הוא בא ב-11 ועד 4 היו יריות, אחד על השני. בשעה 4 הם הסתובבו וחזרו לג'נין. ואנחנו, שהחשיך, הלכנו חזרה למשמר העמק, לאיפה שצריך. זה לא היה על יד משמר העמק, שכחתי איך קראו למקום. את יודעת למה אני לא זוכר? כי אני כבר מבוגר וזיכרוני, זיכרונו לברכה. זה על יד משמר העמק, יש שם מקום. עד עכשיו אתה זוכר הרבה. שקיים עד היום, וזה גם מוזיאון. בקיצור, הגענו, ואמרו יש איזה 6 הרוגים, וגם יש את ברוורמן נהרג. שהיה חבר ילדות שלך. וזה היה החבר שלי, ואני ניגשתי לחדר הם היו עוד במקום שחזרנו. הם עוד היו,
אני מסתכל, אני רואה 6 באמת, אבל יוסקה ברוורמן איננו. בני, למה הוא היה לקחתי איתי 3 או 4, אני כבר לא זוכר, ואמרתי, אם ערב אנחנו עולים לגבעה לחפש אותו. מה קורה. לא מתקבל על הדעת שאם הוא נהרג, אז איפה הוא? הוא לא היה. וזה מה שהיה. עלינו על ההר, אין כלום. שום דבר. מה שפעם אפשר היה לעשות, כמובן שהיום זה בלתי אפשרי. חזרנו חזרה לג'וארה, ג'וארה. ואין יוסקה ואין אף אחד. אז למחרת בבוקר אני אומר לאחד החברים, שכחתי את שמו, אל תספר לאף אחד, בדרך נדבר, בוא איתי למשמר העמק. הלכנו למשמר העמק, כמה שצריך, לא חשוב. שאלתי איפה הקברן, תשלחו אותו לבית הקברות, ואני מספר לו את הסיפור שיוסקה ברוורמן נהרג ונעלם. והוא נעלם. אתה לא יודע משום דבר. אתה רושם שהוא יש שהוא קבור. איפה? קח מקל, תרשום יוסקה ברוורמן, וזה היה על ידי אחד מאלה מה6 שנהרגו. זאת אומרת, קבר אחד היה של 2. אז הם ביקשו את ברוורמן ברמת גן שם באיזשהו מקום. מתקשרים איתי ואומרים מה עושים? אין ברוורמן. אז אני אומר, מה זה אין ברוורמן? כאילו יש ברוורמן, מה זאת אומרת? ויש מצבה, העבירו את הקבר שלו פה לרמת גן, וכתוב יוסקה ברוורמן, אבל שם אין כלום. חבר'ה, קדישה, עשו מה שביקשתי. היום אני לא מתאר לעצמי שזה היה בלתי אפשרי.